מה שמיוחד באדריאנו זה שבמשך הזמן, לאור הניסיון שנרכש עם בגדי גברים, הדגש הוא יותר בנושא של התאמת הלבוש מבחינת גזרות לגברים. להלביש את הדוגמן זה הדבר הכי קל שבעולם, אבל ברגע שמגיעים גם אנשים עם מבנה גוף קצת שונה, מעט בטן במשך השנים של הגבר הישראלי, או דברים שצריכים קצת להצניע אותם ולהבליט את הדברים החיוביים, פה נרכש האיכות, בעיקר בנושא של התאמת צבעים לאנשים בכל מה שקשור בקוד לבוש מקצועי, אם זה פגישות בארץ, אם זה בנסיעות לחול ובהתאמת קולקציה קטנה ומצומצמת, אך מתאימה, שניתן לשלב בה פרטי לבוש רבים. האזור שהחנות ממוקמת הוא ביהודה מכבי, הוא אזור מאוד מאוד מרכזי, עשיר בבתי קפה ובאווירה קסומה מסביב. חנייה ניתן למצוא תמיד פה באזור, בחנות בעיקר, גם בשעות הערב או בימי שישי, אפשר גם למצוא חנייה מאוד מאוד קרובה. מבחינת הקולקציות, זה קולקציות שאני בוחר אישית. בנסיעות שלי מגיע להמון מפעלים בחו"ל, באירופה, איטליה וצרפת בעיקר. בחנות ניתן למצוא גם מגוון של מותגים מהמפורסמים יותר ומפורסמים פחות. הדגש בעיקר בחנות הוא שמעבר למותגים שמוחזקים פה בחנות, לעתים ניתן למצוא גם מותגים פחות מפורסמים, פחות יקרים, כשהדגש העיקרי הוא מבחינת טיב הבדים והתאמת הגזרות ללקוח. זאת אומרת, יכול להגיע גם מצב של לקוח שבנוי טוב ושניתן להתאים לו בדים מאוד איכותיים, במחירים מאוד אטרקטיביים, ולאו דווקא במחירים היוקרתיים ביותר שניתן למצוא במותגים היוקרתיים. שוב, הדגש הוא בעיקר בהתאמת הגזרות הנכונות לגבר הישראלי, ששם נמצאת לדעתי הבעיה הגדולה, שנסחף לעתים אחרי טרנדים מסוימים שלאו דווקא מתאימים לו מבחינת הגזרות. אחד מהטיפים הטובים שאני מייעץ ללקוחות שלי זה בנושא בחירת העניבות, שלעתים אוסף העניבות קצת מבלבל מי שלא רגיל לבחור את העניבה הנכונה, וגם אם אתה רוכש עניבה לעצמך או למתנה, תמיד רצוי להוציא את אחת העניבות, להניח אותה על חולצת תכלת, גוון לבן, ולנסות להתאים את זה. כי ברגע שהעניבות פה נמצאים בכוורת, קשה מאוד לבחור. וכל עניבה, ברגע שהיא תיראה בסט המתאים על החולצה הנכונה, היא תיראה שונה לגמרי. ואני אומר לפעמים, תיקח את העניבה כביכול הכי משוגעת, הכי נוראית והכי מכוערת שאתה חושב, בשילוב המתאים, היא לעתים תיראה שונה לגמרי ומתאימה. לאור הניסיון שצברתי, עובדה אחת היא ברורה לרוב האנשים, אני חושב, שהגבר הישראלי פשוט לא אוהב למדוד, ובטח שלא יותר מגזרה אחת או שתיים. הלקוחות הוותיקים שלי נהנים מהעובדה שאת המידות שלהם אני זוכר וגם רושם, ואז יכול לארגן להם חולצות, מכנסיים בהתאם, ללא צורך במדידה נוספת. יש לי לקוחות ותיקים שנמצאים אפילו בשליחות בחו"ל, ומדי פעם אני שולח להם בגדים דרך אנשים שנוסעים אליהם, מתוך היכרות של הגזרות שלהם, המידות שלהם, וגם התאמת הצבעים המתאימה. טיפ נוסף שאני מציע ללקוחות הוותיקים והחדשים תמיד, זה להסתפק בקולקציה אולי מצומצמת בארון, אבל מצד שני, שניתן לשלב בה במרב האפשרויות, ומדי פעם להגיע גם לתחלופה גבוהה, ולא להתחיל לצבור את כל העודפי החולצות וכל הפריטים שניתן לרכוש בסיילים, בכמויות, ושלעולם אתה לא מגיע אליהם ולא משתמש בהם.